בירות מקומיות, אוכל משובח בטבע שהוא לא רק מדבר, מחכה שתצביעו ברגליים ותגיעו אליו בצפון הנגב. אז בואו נראה מה המקום הזה יכול להציע לכם. תארים הישראלים חוזרים לנפוש בארץ. בואו נמשיך. ולמעשה הבית הפרטי שלי, אחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים זה לארח אנשים. אני למעשה מבשלת, כאן יש את כל חומרי הגלם, הלטפים, פשוט והשמרים. יש פה מרחקים לפחות של 2 מטר אחד מהשני לכל דורש. טוב, בואו ניכנס. וולקאם, רוח בסגנון המרוקאי. יש פה חוויה ממש משותפת של שני העולמות האלה, של המזרח ומערב. כל זה מתחבר ככה לאהבתי, להופעות, לקהל, לאנשים שבאים לפה. בעצם המאהל הוא מתחם ענק. יש בו את האוהל ויש פה את החצר הענקית הזאת. ההופעות הגדולות עם ההרכב שלי, אז כאן זה מתרחש. טוב, דיברנו. תנגן לנו משהו? יאללה, בטח. יאללה. הדרך יפה, עצור כשאתה מוצא אהבה. הכי קרוב שיש לעזה, הגענו לנתיב לשלום במושב נתיב העשרה. הם ייסו אותך למקום הבטוח. אנחנו כאן סובלים מאוד מהמציאות הזאת כבר שנים רבות. כל דבר מפחיד בחיים שלנו. המסר הוא שאנחנו יכולים לשנות אותו. כל אבן כאן זה בעצם מבקר שהגיע מהארץ, מכל מקום בעולם, שמע את הסיפור שלנו על החיים פה בנתיב העשרה, בעוטף עזה. עד לפני כמה שנים אף אחד לא העז לעמוד כאן בכלל, בנקודה הכי קרובה לגבול. האהבה שלנו והחוסן שלנו גוברים על הפחד ויוצרים ביחד את התקווה. הגענו למושב עין הבשור, שהוקם בשנת 82 על ידי מפוני חבל ימית שבסיני. בואו נראה מה הוא יכול להציע לכם מבחינת לינה ופינוקים. שלום. זה אזור של קיבוצים ומושבים, יש לנו מרחבים כאלה גדולים. אנחנו מסעדה מיוחדת, האירוח הוא בתוך הבית, מגיעים תושבי האזור, מורחי הצימרים שמגיעים גם למושב שלנו, גם למושבים. חמים, טרס, היה בני גנץ עם המשפחה שלו. המפתחות והחשבוניות והקבלות, הכל נושא לאורחים פה, אפילו לא נכנסים לקבלה. הצרכן הישראלי שפתאום מקבל שירות שהוא שונה ממשהו בדרך כלל, אבל בסך הכל באמת זה עובד בסדר, אני חושב שפשוט כולם, מבינים את הסיטואציה. הגענו ליהנות בר, אתם יכולים לראות פה את הבריכה. בתוכה עוברים טיפולי וואצו שיצו במים. מוזיקה בתוך המים, הגוף של המטופל צף, מרחף, ואנחנו עובדים יחד עם הגוף דרך מתיחות, לחיצות ותנועות שמשחררות את הגוף. בעיקר לוקחים את הנפש, את הנשמה, את הרוח שלנו, למסע מאוד מאוד רחב, מאוד משמעותי. קדימה לתחנה הבאה, נוסעים למושב ניר משה, למבוך מרים, מבוך תבלינים. מה זה אומר? מה יש? לא יודע, בואו נראה. פה מתחיל המבוך. מבוך שכולו עשוי מצמחי תבלין ובוסם, שמשתרע על שטח של 4 דונם, וכולו בגידול אורגני. אין כניסה לפילים. לחוות חוויה של מגוון הריחות והטעמים שישנם כאן, והילדים מתרוצצים ומבלים כאן, שההורים מקבלים הסברים. טוב חברים, מי שלא מזהה את האזור, אנחנו ממש קרובים
לפתרונות רוחמה, ליד קיבוץ רוחמה. בואו נגיע, נענה קצת מהטבע כאן באזור. יש לך פה כל הדברים שאתה צריך כדי שתוכל לפתוח טיול. ההתיישבות הציונית הראשונה בנגב, 1912. המבנה הזה, אני לקחתי אותו, צבענו אותו לבד, סידרנו אותו. יש שם כלים משנות ה-50, יש שם המשוריינים ממלחמת השחרור. אל הבית הזה, אין כניסה במקום לרוץ לכל מקום בעולם, בואו קודם נכיר את הפינות המקסימות ואת האנשים. שווה לבוא לצפון הנגב כי הוא בפריחה, הוא מדהים, תבואו.